אוקיי, אז הלכתי לסופר, ומצאתי את הקלפים האלה של ברולסטארס. רגע, אני אפתח אותם. חבילה אחת, ואחרי זה אני אעבור לחבילה השנייה. אוקיי, יצא לי מורטיס, בואו. סקין של ניטה ממש יפה האמת. אהבתי. סקין לקארל גם יפה. סקין לפן גם יפה. גם לבולי יש סקין. זה אלאר פדימו נראה לי. של פעם. אל פרימו המלך של פעם. אוקיי, סיימתי חבילה אחת. אני אפתח את החבילה השנייה. הופה. אוקיי, שלי. עוד סקין של בול. פרנק, תזיז את זה. פרנק, טרה, ספייק, קולט, קארל, והסקין הזה של קארל, שהוא גם יפה. אחד, כי יש לו שני אל פרימו. לא, כך. אוקיי, אז לא משנה, לא בעיה. עכשיו אני ביקש שאני אראה גם את שלו. בבל, בואו. סקין כזה של ספייק נראה לי. נראה לי זה ספייק, לא יודע. ג'סי. סקין של ג'ין. יאב, תביא לי אותו. היי, יאב, אני מצאתי את זה, תביא את הסקין. טוב, אני אראה את הכלבים שלך. נו, תביא לי להראות. לא, הראית לנו סקין של ג'ין, קולט וביי.